שלום שלום לעדנה נהרי. שלום שלום נתנאל. כל הדרך מרמת החייל עד לאילת, שאנחנו נפגשים ביחד במפגש הרביעי שלנו בסדרה הזאת. תאמרי לי עדנה, במפגש האחרון דיברת על המקום שלך כמי שיצרה משפחת אומנה שהפכה להיות מרכז מאוד משמעותי בחיים שלך. ספרי לי על המשפחה הזאת. יש לי כמה משפחות. אני טיפלתי למעשה בכמה ילדים שהם באו ממשפחות שונות. כלומר? זה היה, אני אגיד לך משהו, זה היה קורדים, אשכנזים, מרוקאים, אפילו טורקים. איך חברו אלייך הילדים האלה? איך חברו אלייך? אז אני אגיד לך איך אני התחלתי עם הסיפור של האומנה. זה אולי ישמע קצת, לא אתחיל להסביר את זה. אני קראתי בעיתון, לפני שהתחלתי במשפחה אומנית, קראתי שם חפשים משפחה אומנית. ובתקופה ההיא כבר היו לי 5 ילדים, והילדים שלי תמיד שהייתה עובדת בחוץ. אבל כל פעם שהם היו באים הביתה, אמא, אמא, ואז חשבתי לעצמי, אני יכולה לעשות משהו אחר למען ילדים אחרים, ולהיות בבית עם הילדים שלי גם. ואז פניתי לכתבה בעיתון, והצגתי לעצמי שאני מוכנה, וזה ככה התחיל. זאת אומרת, אמרת לעצמך, אני אימא ויש לי עוד מקום בלב להיות אימא לעוד ילדים? כן. כן, חשבתי שאני יכולה לתרום גם לילדים האחרים, במקום לתת לעבוד בחוץ, וגם הילדים שלי לא היו הכי מבסוטים, היו חוזרים הביתה, הם לא בבית. בשיאה של אופרציית משפחת האומנה, כמה ילדים היו? זהו, אני טיפלתי בכמה ילד בקבוע, היו כמעט 15 ילדים. קבוע, 15 ילדים? קבוע, כן, אבל הקטע הוא שהייתה תחלופה. כאילו, אם ילד היה עוזב, כבר הייתי מקבל את ילד חדש. עכשיו, למעשה, זה כבר לא היה משפחה אומנת, זה כבר היה יותר מעון משפחתי. מה זה אומר? מה ההבדל? ההבדל, במשפחה אומנת אתה יכול לקבל עד 5 ילדים. וכנראה שהרווחה מצאו לנכון שאני מתאימה ליותר ילדים, אני לא יודעת מה היה, וכל פעם הביאו לי עוד ילד ועוד ילד, וככה זה התאסף והגיע למעון. עכשיו, הם היו ישנים גם? גם, כן, כן. וסליחה לשאלה, איך לוגיסטית את מתנהלת כאימא ל-15 ילדים פלוס 5 ילדים שלך? נכון. זאת אומרת, את היית אימא ל-20 ילדים. נכון. כמה זמן? אני עשיתי את זה כמעט 13 שנה. אמא, עד כשהרדתי לגור באילת. אמא ל-20 ילדים. עכשיו, מה הרגע הכי הכי משמעותי ומרגש שאת זוכרת באותן 13 שנה? אני זוכרת קודם כל את הילדים שקיבלתי אותם, באיזה מצב הם היו. עכשיו, היו לי מספר ילדים, הייתה לי ילדה שהם אמרו שהתחלת בחינוך מיוחד, משהו כזה. מי שמצטרף אלינו, אנחנו ממש כמו בשידור חי, יחד עם עדנה נהרי שמקבלת שיחה, מכיוון שהצילומים הם דרך מכשירי התקשורת. כן, אנחנו לגמרי איתך. התחלת לספר עדנה על ילדה. כן, על ילדה, זהו, ואז הם אמרו שהיא צריכה להיות בטיפול מיוחד וכל זה וזה, ואני אמרתי שלפי דעתי היא לא. ואז שלחנו אותה באמת לבית ספר רגיל, ואני רוצה לציין שהיא הייתה באמת ילדה מיוחדת, לא מבחינה טיפולית, בכללי, היום היא נשואה, והיא כבר אימא לסבתא, ואני בקשר איתה. זה מדהים. עכשיו אני יכולה להגיד עוד משהו, כשהביאו לי את הילדים, אז הם רצו להביא לי את הדוח על כל ילד לקרוא. קראתי פעם את אחד הדוחות, ואז אמרתי שאני לא מעוניינת לקרוא את הדוחות. אמרתי שזה כבר הדוח ישר משפיע עליי, על ההתנהלות שלי עם הילד, אז אני רואה אותו, את הסטיגמה עליו. אמרתי, אני לא רוצה, אני רוצה לראות אותו ולטפל בו כמו שאני חושבת. וככה זה היה. והייתה לי הצלחה מאוד מאוד גדולה עם כל הילדים שטיפלתי בהם. יש לי היום ילד אחד שהוא רב, ראש ישיבה בחברון, ויש לי כמה ילדים שאני בקשר איתם, הייתי באירועים שלהם, בחתונות, בבר מצווה.
וזהו, מקסים. היה לי ילד שהביאו לי אותו לשלושה שבועות. כי זה היה מקרה דחוף. אמרתי, בסדר. אחרי שלושה שבועות, לא, רציתי ששלחו אותו כבר לסידור, למוסד או לאנשהו. כי בדיוק באותה תקופה, בעלי עבר ניתוח בגב, והוא היה בבית חולים, והיה מלב מאוד קשה. אז היא אמרה לי, העובדת סוציאלית, את יודעת מה, תגידי לו שנסדר לו מקום, אוקיי. בסדר, אני אומרת לו, שהם רוצים לסדר אותו במוסד. הוא אמר לי שתי מילים, אם את לא רוצה שאני אשאר אצלך, אני בורח. ואני מאוד הבעלתי, כי הוא מוציא אותו ממוסד אחר, ששם עשה בעיות, אז אמרתי, וואו, מה אני עושה איתו? אז שתקתי, אמרתי, תקשיב, אתה תישאר אצלי, אם אתה לא רוצה לעזוב, אין בעיה, תישאר. ובאה עובדת סוציאלית, אמרת לה, תקשיבי, מה עושים? הילד לא רוצה ללכת. אז היא אומרת לי, מה את מצאה לי לעשות? ואני חשבתי לעצמי, את עובדת סוציאלית, אני יכולה להציע לך מה לעשות במקרה כזה? אז אמרת לה, תקשיבי, אם הוא רוצה להישאר, שישאר. ואז היא אומרת לי, ומה יהיה? אמרתי לה, בואי נראה מה יהיה, אני אין לי תשובה להגיד לך מה יהיה. הוא רוצה להישאר, טוב לו פה אצלי. ואז הוא נשאר אצלי ולא תאמין, קיבלתי עליו אפוטרופסות, הוא היה שחקן כדורגל, הוא נסע לגרמניה, והייתי בחתונה שלו, והכל היה ממש מצוין. וואו, עכשיו, זה מאוד מעניין. יש לי המון המון סיפורים על כל ילד, אתה יודע, הייתה מישהי שכתבה ספרים. גלילה רון פדר. אני לא זוכרת את השם שלה, גם כן את המשפחה אומרת, אני יכולתי לכתוב סיפור על כל ילד. אז אם ככה זה הרגע להתחיל. כשאת אומרת לכתוב סיפור על כל ילד, כמו שעשתה גלילה רון פדר, נדמה לי. בדיוק, בדיוק. כן, כן. אז אם היית בוחרת את הסיפור הראשון על הילד הראשון, ספרי מי הוא היה לפני שפגשת אותו, בהתחלה. הילד הראשון, אני קיבלתי אותו כבר נער, לא ילד, קטן. והמשפחה שלו, אחותו הייתה חולת נפש, שהיא ניסתה להתאבד. והביאו אותי אליו. באותה תקופה היה לי מקולת במושב, אני עבדתי במקולת של המושב, צרכניה. והיו לי את החמישה ילדים. והוא נקלט מאוד יפה. הוא יצא המון שנים, עד שאחר כך חזר למשפחה, הוא היה לא זוכר אותה שהוא הלך לצבא, לא זוכר בדיוק. ולאחר מכן, כל פעם יצאו לי עוד ילד, ועוד ילד, ועוד ילד. אפילו היו לי שני ילדים ילדי דאו, בן ובת. היו מקסימים. איך התחברת אליהם? מאוד יפה, מאוד יפה. כל כך אהבת אותם, הם היו לכם למסגרות. ותשמע, זה משהו אחר, אבל זה עולם אחר הילדים האלה. הם ילדים מאוד מיוחדים. והאמת שאני יכולה להגיד ולציין שהודות לבעלי זל ולילדים שלי שהם שיתפו פעולה כל כך יפה. ואהבו את הילדים, ועזרו לי גם בזה. עכשיו, לא הייתה לי עזרה, לא בנקיון ולא בבית, ומה אני אגיד לך? היו לי שתי קומות בבית, ואני גרה במושב, והיה לי חצר, היו לי פירות וירקות בגינה, ותרנגולות וביצים. זה היה חבר לילדים, האמת. אני אספר לך סיפור אחד ממש מאוד מעניין. יום אחד באה אליי ביקורת בעירייה. אז באה המפקחת עם עוד איזה אנשים שהם היו תורמים להם, לא יודעת מאיפה. ואני בחוץ, הם לא הודיעו לי שהם באים. הייתי בחוץ, בחצר, עם החלוק, הם באים אליי הביתה. שלום עדנה, שלום ברכה, נכנסו, קיבלתי אותם יפה. היה לי עז. והיה לי תנור שהוא היה, אני חושבת, אולי מטר וחצי בגודל. כי אני כבר קניתי תנור תעשייתי, היו לי כבר כלים תעשייתיים, לא לשני ילדים בחמישה. והתנור היה פתוח, והיו שם עוגיות, והעז היה בתוך הבית, והוא אכל מהעוגיות. והיא לא שכחה לספר את זה בכל מפגיעה שלנו. הייתה אומרת, גברת נהרי, העז אכל את העוגות מהתנור. זה לא יום. תגידי לי, הילדים עם תסמונת דאון, זאת אומרת, כל הילדים עם אתגרים, ואני מבין שהם הגיעו עם אתגרים מהרווחה, שבעצם את הייצוג של אי ההצלה עבורם. עוגן, משפחתי, יציב, קבוע, שפוי, תומך, אוהב, מחבק. הצלחת לפנות מקום בלב באמת כאילו שהם הילדים שלך? אני אגיד לך באמת ש... אתה יודע מה, אין לי הסבר לנתון הזה, אבל לקטע הזה בכלל. אני לא יודעת, או שיש לי לב יותר מדי גדול,
לא יודעת איך להסביר את זה, אבל היה לי מקום לכולם. אני גם הרחתי אנשים, זה לא רק הילדה אומנה. ההורים היו באים לראות את הילדים, והיינו מדברים, וכן. כן, וכשאת אומרת ההורים היו באים, בדרך כלל אתה חושב שבסיטואציה כזאת יש מתח, כי לקחו אותם, כי אין להם מסוגלות הורית, ויש עניינים, ויש מתיחות, והם באים אלייך הביתה, ואת מארחת אותם, ואת הילד, וכולם הווי לווי, זה מדהים. כן, אבל היה שיתוף פעולה, גם מצד ההורים, כי הילדים היו הולכים לחופש, אחת לשבועיים, שבת. ולא הייתה לי שום בעיה איתם. אף אחד מההורים לא התלונן, או אמר שהילד לא היה מרוצה, או משהו כזה, ממש לא. הייתה לי אפילו ילדה שבעלי, זה לא יומן, בעלי רק לוקח אותה הביתה, לא הכרתי את המשפחה. כאילו, רק שביקרתי אותם. אבל הם לא יומן לקחת אותה ולא כלום. בעלי לוקח אותה יום שישי, והולך להביא אותה במוצאי שבת. היא הייתה גרה בקטמון. תגיד לי, מה התובנה שלך, ואת יודעת, זה ממש ראשיתו של מסע חדש, אם תרצי ליצור ממש אסופה של סיפורים על כל אחד ואחד מהילדים, מה התובנה שלך מאותם 13 שנים שלך כמשפחה כל כך מדהימה ל-20 ילדים? התובנה שלי זה שצריך להיות אדם טוב, ולהיות אדם ונותן. ונותן מעצמו. את הטוב שיש בו הוא נותן לאחרים. לא משאיר את זה לעצמו ובזה נגמר הסיבור. לא רוצה אגואיסט, נגיד לזה ככה. אבל אני רוצה לציין עוד משהו, כי נראה שזה בא לי בגלל שאני גם גדלתי את הסבא וסבתא. כלומר שהיה לי את הכוחות האלה. כאילו, אני הבנתי את זה מקרוב יותר. חוויתי את זה. מה זה להיות אצל לא אבא ואמא. ושבאמת, כאילו גם את גדלת באיזשהו מבון, באיזשהו מקום במשפחה שהיא משפחת אומנה. ברור, אבל שהיא לא המשפחה של אבא ואימא, זאת הכוונה שלי. נכון. עכשיו אנחנו נמצאים ביחד ומאחורייך ככה מלווה אותנו במפגש הרביעי שלנו, בעלך ליד חלה גדולה, או דג גדול. ספרי קצת עליו, תמונה אחת במיוחד. זהו, בעלי נדבק במחלת הדייג כתוצאה מחברים שהם נפגשים איתם בנואבה. אנחנו כל חופשה הם נוסעים לנואבה, ופגשנו שם משפחות מרעננה, מחיפה, והתחברנו איתם, הם באים לבקר אותי גם כשהייתי משפחה אומנת. אני גם פעם אספתי את כל את האומנה והלכתי איתם לנואבה, הם לא שוכחים את זה. שהעובדות הסוציאליות אמרו לי, וואו, אנחנו צריכים שגם לנו תעשי טיול כזה. איך יש לך אומץ? אמרתי, מה יש לך אומץ? הכל בסדר. היינו מקימים אוהל, היה לנו חוויות. מה נגיד? אין לי מה להגיד. והוא נדבק מהמחלת הדייג, והלך כאן הסירה. יאללה, התחלנו ללכת עם הסירה לים, ולאט לאט נדבק בו החיידק של הדייג באילת והים, ובזה נגמר הסיפור. אז הוא קנה סירה, ואחר כך קנה יכטה קטנה, וירדו לגור באילת. זה לא היה פשוט. זה סיפור בפני עצמו, כל הסיפור הזה. ואז הוא היה מביא דגים. עכשיו, הדג שאתה רואה מעל הראש שלי, זה דג שהוא דג אותו, ובחתונה של אחד הבנים שלי, לקח אותו לאולם, והם שם בישלו את הדג הזה, והציגו אותו לאורחים. הוא דג, מה שנקרא, מלא. כן, זה אנטיאס. כי הוא היה מוציא דגים, מכל מיני סוגים. אני למדתי את סוגי הדגים כשאני גרה באילת. במושב כמעט ולא השנתי דגים הביתה. התימנים לא אכלו דגים. אז לא קניתי אף פעם ולא אכלתי את הריח. וכשירדתי לגור באילת, אז התוודעתי להמון סוגי דגים. אז הם כל מיני גודלים. הוא גם תפס קרישים והביא אותם למצפה, ובתמורה לזה הם הביאו לו רולר חשמלי. קרישים חיים, וואו. כן. זהו, זה הדייג. ואז היה לנו בעלי דגים, כבר התחלנו להתפרנס מהם, כי היו פה באילת כלובים של דניסים, שגידו אותם. זה סוג אחר, זה היה, הם היו תופסים אותם עם רשתות, כשהם בורחים מהכלובים.
אבל מעבר לזה, הוא היה יוצא לדייג בלב הים. אז הוא היה מוציא את הדגים האלה שהוא עכשיו הוציא. אז הוא מוציא פרידה ולוקוס וכל סוגי דגים. ואני רוצה לספר לך על מקרה מאוד מאוד חריג. וזה הסיפור הכי מעניין פילנטים. באחד הפעמים הוא עבר את הגבול ולקחו אותו למצרים. וואו. לקחו אותו לאתור, הוא היה שם בכלא. כמה זמן? אז הוא היה שם... כמה זמן? הוא היה שם איזה שבוע. וואו. והייתי צריכה לארגן $2,000 בשביל לשחרר אותו. ולא היה לי באותה תקופת הכסף הזה. אז באילת היה אבא של שכן שלנו, אמריקאי, מבוגר. אז משכן קצרות הזהב שהיה לי קצת, והוא נתן לי $2,000. והלכתי יחד איתו להוציא את אדון הארי מהכלא. סיפור, מה נגיד לך? אבל אני רוצה לספר על משהו יותר חשוב. את ה-$2,000 האלה, לפני הקורונה, הייתי בקזינו בטאבה. והרווחתי אותם. וואי, וואי, וואי. עדנה נהרי. עם שלל הסיפורים במפגש הרביעי שלנו ביחד, המון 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 תודה לך, תודה רבה. נכון שיש הרבה מה לספר.